Daher kau udah margar. Orang tinggal. סתם, כאילו אנחנו שרים לכם איזה שתי שירים אקוסטי כזה. אותי אישית זה מגניב וזה כיף, כי זה הכי קרוב לאיפה שהשירים בעצם התחילו. זה כזה מנוחה תמיד. ובכלל, כל הדבר הזה של לראות אתכם קרוב, פנים מול פנים, בעיניים, זה חשוב לי, במיוחד שאני נמצא כל כך הרבה זמן בחו"ל, ואז אני מגיע לפה, זה כמו תחנת דלק הזאת. כי בלעדיכם אני בעצם לא יכול לעשות את זה. תודה רבה לכם שוב. שקניתם את הערב, ושבאתם, ויאללה, לא מאמין, לא יודעת מה. תודה רבה. 1, 2, 3, 4.